אני אגדה במקום בו גדלתי, ניסיתי את הכל וגם זה לא עזר לי. טלפון שקט מסתער שסיננתי, כל היום בסטלה ולזוז לא הצלחתי. ילד בן 16 עם תיק מפרק, פולט נטו ראפ עם תסמונת הורד. מגיל קטן אני שרוף את הבמות, שיהיו לי בדים מלא הודעות. מתי עוד שיר, מתי עוד ורס, מתי עוד קליפ, מתי עוד צ'יק. אין לי כבר כוח, עזבתי את הבית, שיהיה לכם על מה לדבר. וכל בשביל שתציב לי אני פה עובר, עברתי הרבה לאותו החבר. יושב לי בחדר, כותב את השורות, כרגע בשום דבר מה לעשות, ובראש להיות תכנונים על הופעות. עובד על עצמי, מסמן מטרות, סומך על הדרך ובלי הטבות, זה הזמן המתאים בברזל להכל. במקום בו גדלתי אני אגדה, לא בא לחינם רק אם יש עבודה. יורד את המילים לא עזור לך קסדה, לא משנה גם אם היא מפלדה. אני פה המלך תקעו לי קידה, עזבה את הבית לקחה מזוודה, סגרה את הדלת ולא נפרדה. אז רק השיט שלי איכותי, אמרתי לה לא תשארי בודדה. אתה במולי לא זה לא אמיתי, אתה ואני לא זה לא השוואה. למה כל פסח שומעים את השירים שלי? אולי זה בגלל שאני אגדה. יאללה ביי ביט שלום תודה. אני אגדה במקום בו גדלתי, ניסיתי את הכל וגם זה לא עזר לי. טלפון שקט מסתער שסיננתי, כל היום בסטלה ולזוז לא הצלחתי.